שומע גבר, אתה יכול להרביץ לי? יכול להרביץ לי? כי אני עוד שנייה מת. דורסים אותי כל שנייה. תרביץ לי שאני מתמוטט. יאללה עוד קצת. כן, כן, יאללה עוד שאני נופל. חזק, עוד יותר חזק, כן, כן. אין לך איזה מחבט לשים לי איזה בראש? נו זוזו מפה, ילדים! יש לך אולי לוג בגבר? וואי, מה יש לכם? מה? וואי. יאללה, מי במכות? היידר. מי זה פה על הרצפה? וואלו. מי זה פה? שים לי את המחבט בראש. אתה זה עם התמונה של אקס? כן. אז... מאיפה אני יודע? נודר נדר בספר תורה, קח תבדוק אפילו שאין לה לשום גלוק. אני לא לקחתי, קח. אני בכלל מתתי שם על הרצפה. שומע, אני שולח לך הודעה. דבר איתי מתי שיתפנה. אני שולח לך את הפליט.